שלום לכם, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-25.10.2015, יום ראשון. הירח עובר היום לטלה על הצירים, עושה 150 לשמש. חתיכת בוקר להתחיל איתו את השבוע, יש הרבה אנרגיה שם בחוץ, הרבה מתח, אנשים רצים, אני לא בטוח שהם יודעים לאן. אבל יש הרגשה שאנחנו ממש צריכים להספיק דברים היום. תראו, מה שנכון נכון, תמיד צריך להספיק ולא צריך לעצור בצד סתם, אבל דווקא הייתי מבקש ממכם איפשהו, מתישהו, לאורך הבוקר, עם כל הרעש של הלבן הזה שיש בחוץ, אם אתם רוצים באמת להיות יעילים היום, לעשות רגע 5 דקות הפסקה, להסתכל פנימה, לקייל את האנרגיה שלכם, לסדר את סדר העדיפויות שלכם במקום, ורק אחרי זה להמשיך את היום. ואם אתם תעשו את זה, אתם תראו שבהמשך היום אתם באמת יכולים לחוות יעילות גדולה והתקדמות גדולה, במיוחד במקומות של עבודה, ובמקומות של איך אנשים אחרים רואים אותי, בגלל הזווית המשולשת לשבתאי. מלבד זאת, השמש עושה 145 מדויק היום לחירון, מה שמדבר הרבה על זה שאנחנו צריכים לתת היום ולהעניק היום ממקום שמאוזן, ממקום שמכיר בצרכים שלי ובערך שלי אל מול הצרכים של אנשים אחרים והערך של אנשים אחרים בסביבה שלי, ולא ממקום שהוא מקריב ומתקרבן גם כן, ואחר כך נוצרת שם איזושהי תינה. אז להעניק ממקום מאוזן, לעשות הפסקה לקיול אם צריך, לסדר את הסדר עדיפויות נכון, ולא להקשיב לכל הרעש הלבן הזה בחוץ היום בבוקר. שיהיה לנו יום מצוין, שפתח לנו שבוע אחלה. גם בועז פיילר, להתראות.